אדריאן, נגמרו לנו רעיונות לתוכן, ונתקלתי בערוץ שנקרא טופ 10, שאני אשים גם קישור שלו פה למטה, שהולך להראות לנו 10 דברים מפגרים מזהב שנשים עשירים קנו, שאנחנו גם הולכים להיות מהעשירים האלה עוד מעט. אז בוא נראה. ובמקום העשירי, גריל שיניים מזהב, $400. החל עם הקלאסיקה, גריל הזהב, הצהרה של עושר הפופולריות בתעשיית המוזיקה, גריל הפך פופולרי בתחילת שנות ה-80, הופיע בסרטוני ראפ והיפ-הופ רבים. הטרנד הזה עדיין קיים היום, למרות שהוא כבר לא קשור לראפ כמו פעם. יש המון חנויות ותכשיטנים שיכולים להתאים לכם גריל בהתאמה אישית בסביבות $400. כאילו, הזה של השיניים שלך מזה, למה? $400 זה עולה? 1,400 שקל? יש להם כסף. עוד פעם אתה חוזר עם הטיעון, יש להם כסף, אני גם נכון. אני לא הייתי בזה זה בחיים כסף, זה באמת מפגר. כן. עזבו את זה שהם לא מועילים לכלום, הם גם יכולים להזיק לשיניים. שכן מתכות הזהב יכולות להיות חומציות למדי ועלולות להזיק לשיניים שלכם. אז אם יש לכם כסף לקנות את זה, ככל הנראה שיהיה לכם גם כסף לתקן אחר. אבל מי צריך שיניים שיש לך שיניים מזהב? גינג גינג סקי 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 סקי, אומייגאד, ילדים מוצאים ראפ? סתם אין לנו $400 להוציא על זה, כי אנחנו עוד לא מפגרים. עוד לא. כי אין לנו כסף. במקום התשיעי, ארון גבורה מזהב, $24,000. בהמשך... $24,000 ארון מזהב? בזבז לעצמו. אתה הבן שלי? וואלה, האמת יש לי $24,000 בצד. לא אהבתי אותו. אבל אין מה לעשות, זה הקבר שלי. לא, אז דווקא זה לא מפגר, אני גם הייתי מבזבז הרבה כסף בארון גבורה שלי. אם אני כבר מת, אז בסטייל, הרי הכסף לא בא איתי. אני הפוך אותי קבר איתו. לעוד עצות פיננסיות, תפנו אליי בפרטי. מה אתה עושה טוב? ביום שאתה מת עם הדבר הזה, אני חופר את הבור, אני מוציא אותו מהקבר. הרי אני מצטער, אני חייב את זה. זוז מהקבר, זוז. $75,000. $75,000 משקפי זהב? תחשוב שאני כבר עם זה. 70 שקל. שזה מחיר די צנוע שאיתו אתם יכולים להשיג זוג משקפי שמש משלכם. אבל מן הסתם צריך לומר שהם גם עשויים לחלוטין מזהב. למרות שזה עשוי לראות כמו גניבה, יש למעשה כמות מאמץ מפתיעה שהושקעה בכל אחד מהמשקפיים האלו. זה שודדים אותך בוודאות. אתה הולך עם המשקפיים האלה? גבר! בוא בוא שנייה. מה אהבת לי כפה עכשיו? מה זה? זה כאילו, זה היה להמחשה. מה, המחשה שמת לי טעת על חצי מהפנים? לא, זה המחשה, כאילו, גבר, אז כאילו, אני בא לקחת כזה משקפיים, זה היה כזה... מי תופס משקפיים ככה? בוא אני אראה לך כזה... ככה אתה עושה... אתה שודד בן אדם! אתה מבין? אתה שודד בן אדם, אתה לא תבוא לו! בסדר, אבל אל תשדוד אותי באמת! חצי פנים אהבת לי, מה יש לך? זה יד שלי גדולה. ובמקום השביעי, מנגל ב-$111,000. אתם אוהבים לאכול על האש? אז לי יש את הפריט המושלם בשבילכם. אם יש לכם במקרה $111,000 בצד... כמה יש לנו בצד? 7 שקל. עוד קצת. תשמור לנו את זה בצד. ליד ליד, נשם את זה בחיסכון. הכל בסדר, תן לי 30 שנה, אני עדיין לא אספיק לקנות את זה. זרוקים אי שם, לפריט הזה יש למעשה את היכולת לבשל אוכל. גריל הזהב הזה עולה למעשה בסביבות $111,000. זה דוחה. עם הכסף הזה אתם יכולים לקנות אלפי גרילים המשרתים את אותה המטרה. עם רוב פריטי הזהב, גם זה באמת משמש רק כסוג של סמל סטטוס. מה סמל סטטוס בזה? מישהו נכנס, יש לי פה מנגל מזהב, אגב שתדע. אפשר לבשל בו, לא? זה סטטוס. אל תתקרב למנגל. למה קנית אותו? כי יש לי כסף. כי יש כסף? אתה לא תבין את זה, אתה לא תבין את זה. בוא נשב על הספה מזהב. סתם, אל תשב. זה לא נוגעים בזה! זה היה בצחוק! זה שלי! שב שם על הקורסה. למה יש לך ספה? כי יש לך כסף. מה אתה עושה בבית? הבית מזהב. זה צריך את זה. אני לא יודע מה איתכם, אבל אין שמץ מעבר על אנשים החליטו לייצר דבר כזה. תודה לטופ 10 על הדעה שלו. אני לא יודע מה אתם חושבים, אבל אני יכול... מי שאל מה אתה חושב? מי ששאל? מה אתה דוחף את עצמך? תראה לי את הטופסת. למה שלא עושה את זה קצר? זה טלפון מזהב וזה... הוא צריך להגיע ל8 דקות בגלל זה. הוא צריך מוטיזציה. זה כאילו זה ספרות. לפי דעתי, כפי שאני חושב... שומעים לך לעשות 1,000 מילים, אתה... לפי דעתי, כי דעתי מאוד חשובה, אז דעתי בעצם אומרת שדעתי... לפי דעתי, כפי שחשבתי מתחילת דרכי, מתחילת המאמר ושקראתי את הספר, אני חושב מדעתי שלי אישית, בלי להעליב אף אחד אחר. ביקר את המורה שולה שקוראת את זה עכשיו, יבאת... זה בשביל... כמובן שאין הנאמר במאמר הזה לשמש כראיה משפטית. כל הנאמר במאמר לצורך מבחן נראה תגיע כבר. אתה לא יודע איפה פה אתה? זה חופר. אני מורה לספרות ולא חופרת ככה. יואי אלוהים. המקום השישי, חולצה מזהב $250,000. ממשיכים הלאה ויש לנו חולצת זהב שעשויה לגמרי מזהב. עכשיו זהב זה מרכיב נפוץ. איזה דברתי, זה פשוט, זה כאילו אתה אומר, אני רוצה שישדדו אותי. הוא מצחיק כמעט כמו זיקי. החולצה הזאת היא יצירה מיוחדת במינה שהוזמנה על ידי המיליונר ההודי,
דאטפוגאי. עוד פעם המיליונר ההודי, כל פעם זה מיליונרים הודים. יש להם כסף. בעוד שאנשים אחרים הולכים על מכוניות או בתים נחמדים, הרצון האמיתי של האיש הזה הוא זהב. במשקל עצום של עד 3.5 קילו, החלוצה המאוד לא נוחה הזאת עלתה לו 250 אלף דולר. 250 אלף דולר? לא, פה רואים שהוא פסיכופטר אותו עם הזקן. אז מה לה? אני משלם לילדות. תשמע, אתה רוצה שהילדים יימשכו אליי, יש כאלה שעושים את זה בממתקים, ויש כאלה בזהב, גבר. צריך לעלות דרגה, אתה יודע, לצוד אותה. ואם זה זהב לא, וזה שיטה אקדח זהב, שגם אני אוהב בידי. זה אולי נראה כמו בזבוז מוחלט של כסף, וזה בעצם לא נורא, מכיוון שאתם יכולים בקלות למכור את החולצה באותו המחיר, ואפילו יותר. איך הוא ינקה את החולצה? מה הוא יעשה? תגיע לפולנצה, אני לא... מישה! סגור את החלון, תרגש. אני רוצה את הכסף! אין לי כסף, אני רוצה... תביא את החולצה, תביא משהו. שלם 200 אלף דולר! ואין לי משהו. ניסית אבל, זה היה ניסיון טוב. זה היה ניסיון נחמד, לא רק. כמעט מהבדיחה שלך עם טיילור, שים אותו. במקום החמישי, מטבע אליזבת, מיליון דולר. מטבע, מיליון דולר על מטבע? איך אני נראה? מטבע אליזבת. המנטה הקנדית עשתה מעל ומעבר עם המטבע הזה, ויצרה מטבע זהב מסיבי בשווי מיליון דולר בערך. בואו נגיד את זה ככה, זה היה אמור להיות... אה, זה מטבע, חשבתי שזה מטבע, אז למה אתה מראה לנו את המטבע הקטן? מה הגשב? תראו את זה ככה, זה המטבע! זה בעצם, כמו שאני אומר לבחורות, זה הגודל של... שלי, ואז שהם רואות אותו, זה עדיין הגודל שלו. הוא מהחוזר של הבדיחה הזאת, אני רוצה לשמוע. בוא נראה. בוא נראה מה הוא אומר פה, אני רוצה לראות. מסיבות ברורות למטבע הזה יש את הכבוד להיות מטבע זהב הגדול ביותר. לצערי, אני לא מאמין שחנויות כלשהן יקבלו את המטבע הזה, אז הדרך היחידה לבזבז אותו היא למכור אותו. אם כי אני בטוח שקונים כלשהם הולכים לשמור אותו לזמן מה. נייר טואלט מזהב שעולה 1.3 מיליון דולר. עכשיו הפריט הבא הוא די הומוריסטי, מכיוון שהוא נייר טואלט. בעלות של 1.... יש לי כל כך הרבה כסף ואתם עניים, אז אני אנגף את התחת שלי עם הזהב מול הפנים שלכם. גליל נייר טואלט זה לא הולך להחליף גלילים רגילים בקרוב. כעת באופן מפתיע, החברה שיצרה אותו אכן טוענת שהוא בטוח לשימוש. שהוא יהיה נוח לשימוש? לא, איזה אנשים פלופים, באמת. זאת אתה בא אליו הביתה. איפה אני אה? אה, הנה. מה עשית? אני עושה ככה, מכניס להגיד. זה לוקח את היוקרה לרמה אחרת לגמרי, מכיוון שמדובר במוצר חד פעמי ביותר. כלומר, ברגע שאתם משתמשים בו, הוא נעלם לנצח. עם רוב פריטי הזהב, הם החזיקו מעמד לפחות ל-10 שנים. דבר ראשון, הוא לא נעלם לנצח, אני מנקה אחר אחרי שהוא מנקה. אני מנקה ושם את זה בכיס גם, אני לא זורק ליד. הפריט הזה מיועד רק לעשירים בטירוף. אה, באמת, זה מיועד לעשירים בטירוף ואין מצב. חשבתי מחר נגב את התחת שלי עם נייר טואלט מזהב, האמת. חשבתי על זה. בוא נקנה. למה לא? למה לא? מיליון דולר. אם הייתם עושים סאבסקרייב, אולי היינו יכולים, אז תעשו סאב. 75% שאני חושב מתחילת הסרטון, 75% מכם לא עשו סאב, אז באמת זה לא לעניין, זה לא עונה לצורך האקולוגי שלנו בתור ערוץ יוטיוב שמנסה להצליח ומנסה להגיע לשאיפות, כי אני כשהיותי קטן, שהייתי... אתה רואה את הילד בבית. נו, אני עושה סאב, רואי, אתה סטוב. סטוב את הפרק. אבל אני לפחות זה מגיע עם בקבוק שמפני החינם. במידה והיה לי דבר כזה, אני לא הייתי מניח אותו בש... במידה והיה לי, אבל אין לך, נכון? אין לך את זה! אז מה אתה מספר לנו סיפורים, גבר? אני לא מבין! מי ש... למי אכפת? למי אכפת? מה היית עושה אם היה לך? במידה ואין לך! ובמקום השלישי, צעצוע של המכונית בוגאטי, שעולה 2.9 מיליון דולר. מה, זה המחיר של הבוגאטי? כפי שאתם בוודאי יודעים, כל דבר עם בוגאטי בשמו הוא בדרך כלל די יקר. ומכונית הצעצועים הזאת שומרת על המגמה. בסכום זוהם של כ-2.9 מיליון דולר, העתק המיניאטורי המפורט והיפה הזה יכול להיות שלכם. תראה איזה קטן זה, מה... זה 2 מיליון דולר. נופל לו מיד, אה? איך אתה מראה את זה למישהו? וואלה, יש לי עוד הוצאה צוע, 2.9 מיליון דולר. איזה צבע הבוגאטי שלך? זה זהב. וואלה, זהב. זהב קטן כזה. ובמקום השני, מטבע דאבל איגל מ-1933. אותה המטבעות, מה קורה עם המטבעות? תשמור את ה-10 סנט זה. מתוך כ-500,000 מטבעות שהוטבעו, נותרו כיום רק כ-13 מהם. זה האמת, זה מעניין. אתה מבין? זה אומר שיש את ה-11 שגבורים. צריך למצוא אותם. טוב, מקום הראשון, מה אתה חושב שיהיה במקום הראשון? מעניין מה היה במקום הראשון. אתה יודע מה יהיה במקום הראשון? הערוץ יוטיוב שלי, כן, זה שני. תעשו סאבסקרייב, תעשו סאבסקרייב, כי אנחנו ראשונים. אנחנו צריכים להיות ראשונים ביוטיוב. תעשו סאב! תעשו סאב שנעקוף את טופ 10, עוד מעט ב-100,000 סאבים, אנחנו צריכים לעקוף אותו. אנחנו צריכים להגיע ל-100,000 סאבים לפני טופ 10. במקום הראשון, אייפון 5 מזהב. שעולה כי... חמש גם. אייפון 5! איפשהו לא בטלפון מחוגה מזהב, אין לו. אייפון 5 מזהב.
שעולה כ-15 מיליון דולר. מה? מי יקנה אייפון מזהב ב-15 מיליון דולר? 15 מיליון דולר אייפון מזהב? מי מה? לא צריך יותר מדי הסברים, זה אייפון שעשוי מזהב. בלי הזהב זה כנראה לא אולי 5 דולר אחרי הנחה אחרי מבצע, וגם כשקונים את זה באילת. רק אנשים, תראה, הוא גיק! גיקים קונים את זה. חנוני, מה אתה עושה עם האייפון הזה? זה אייפון, זה עם ביל גייטס. אתה מבין, זה מפחיד לי, מישהו מתקשר אליך, אני לא עונה. אתה במקום עם אנשים? זה אייפון שלך מצלצל, לא, לא. הוא מצלצל, הוא לא, לא. נו, האייפון מצלצל, לא, תלך אותו, תיגע, נשבור. אתה מוציא, אתה יודע מה קורה? אני אענה. אני אחזיר את זה. פליז, אל תשדדו אותי. אני פה עם הכלי נשק שלי, עם האקדח, סופר 500 שלי. תפסיקו, פליז. לא הייתי שואל את הטלפון הזה בחיי, הייתי שם אותו בכספת ולא מוציא אותו. עכשיו אגיד, אני לדעתי הייתי עושה. החלק המרכזי של המכשיר המלכותי הזה, למרות שהטלפון הזה ישן למדי באותו רק 5, הוא עדיין נשאר במקום הראשון בתור הטלפון היקר בעולם. לפחות עכשיו אתם יכולים לומר שיש לכם טלפון שעובד טוב יותר מטלפון של 15 מיליון דולר. וואי וואי, זה באמת, זה מפגר, זה באמת מפגר. אם צריך לעשות אותי כבר. 15 מיליון דולר. טוב חברים, תעשו סאב, תעשו לייק, אנחנו נתראה בסרטון הבא, אנחנו רוצים להגיע ל-100,000 עד סוף שנה, או שאנחנו עוברים לטיק טוק, תעשו סאבסקרייב! אנחנו כבר בטיק טוק. כן, תעקבו גם בטיק טוק. זה פנזר, מי שמת.